גבירותיי ורבותיי, תרשו לי עכשיו להגיד שלום וערב טוב לשלומית פולק, אשתו של סגן ניצב עמית פולק, מפקד תחנת חדרה. שלום. תודה שבאת לפטריוטים. כבוד. מה קורה? אפשר להגיד שבסדר. כן? למה את פה בעצם? את אשתו של קצין משטרה, מפקד תחנת חדרה. איך הגענו למצב שאת מופיעה בתוכנית טלוויזיה ורוצה להגיד דברים... שאמה, מה את רוצה להגיד? אני בעצם רוצה לספר מה עוברת המשפחה בגדול, משפחה, ילדים של שוטרים במדינת ישראל. במיוחד, כמו שאמרת, הוא מפקד תחנת חדרה, מה שאומר שהוא בעצם אחראי על אזור הקיסריה, בית ראש הממשלה, ששם יש את ההפגנות. קודם כל אני אגיד שאנחנו רגילים לחיות 24/7 את המשטרה, ימים, לילות, שבתות, חגים, טלפונים. אני חיה את כל זה באהבה, וזו הדרך שבעלי בחר, ואני כמובן תומכת בו. אז מה קרה? אנחנו מדברים על תקופה של כמה זמן? בערך באוקטובר הוא נכנס לתפקיד, והוא כמובן, כמו שאמרתי, אחראי על בית ראש הממשלה. זאת אומרת, באסון שקרה הוא פחות או יותר נכנס לתפקיד. כן, נכנס, כן. אוקיי. ומאז החיים השתנו מקצה לקצה. למה? מאחר שיש מפגינים שמתנהגים בצורה קיצונית, מתפרעים, יש עצורים, ואחרי כל מוצאי שבת מתחיל השיימינג ברשתות. הקללות, האיומים, אני מקבלת הודעות בפרטי. מה הטענות שלהם? שהוא ימני, זה הכיוון, כאילו. איצקור אומר שיש לו כמה דוגמאות להראות לנו. אז תראה לנו, תראה לנו כמה דברים שהתפרסמו ברשת ונוכל להתייחס אליהם. כן. יש לנו? מישהו שומע אותי שם בקונטרול? הנה, בבקשה. שמה לכם כזה, יא ביביסטים מסריחים, הקרמה תתפוס אתכם ממש בקרוב, על כל שערה שתיפול מהראש של משפחות וקרובי החטופים בהפגנות, אתם תשלמו בריבית דריבית. זה נדב. אוקיי. יש עוד משהו? אוטוטו, אנחנו עולים עליכם, חזרזיר, כולכם תיתנו את הדין עד אחרון הבוגדים והשופרות. זה גם נדב. עכשיו גיא אור, כלום. אהבתי את האלימות שראיתי אתמול מבעלך, מקווה שהוא לא משתמש בזה בבית נגדך, אם כן, אל תהססי לדווח. טוב, זה דברים, כן. יש עוד הרבה מאוד דברים. מה, זה... זה בפרטי. חוץ מזה שזה בפרטי... מה, לטלפון שלך? בפייסבוק, בהודעות הפרטיות. כן. אלה ספציפית, יש עוד כמה. חוץ מזה, בכל הרשתות, מעלים תמונות שלי. כללות, קוראים לו בכל מיני שמות, איומים. עכשיו, כל זה, שתבין, בכל רשת מדיה אפשרית, שיש לי ילדים שרואים את זה. לא רק שהילדים רואים את זה, גם החברים שלהם, שמצחקקים בבית ספר, קוראים להם לאי נוחות, הילדות לא רצו ללכת לבית הספר. כאילו, ילדים עברו חרם בבתי ספר, ילדים התאבדו. כאילו, אתם מבינים מה אתם עושים? אני מבינה שצריך להפגין, זה בסדר, הכל בסדר. אבל מפה להגיע ולמשפחה ולילדים, זה כבר עובר כל גבול. את יודעת, אני בכלל... יש לי הספק די מצומצם. אני לא מכיר לגמרי את הסיפור שלך. קפח, אתה מכיר את האירוע? אתה תושב חדרה. כן, אני שומע את הטענות של... תראה, כל חטאו, בכלל, כל שוטרי תחנת חדרה, חטאם זה שהם אוכפים חוק השמאלנים. הם לא יודעים שבישראל שמאלנים פטורים. אבל מה שהם עושים, הירידה לחיים האישיים, כמו שעושים לנבחרי ציבור, אותו דבר. השיטה הזאת של לפגוע בילדים, לפגוע באישה, לפגוע במשפחה, זה השיטה. אני אומר לך, לבעלך ולכל שוטרי משטרת חדרה, אתם עושים עבודה מצוינת, תהיו חזקים, אל תיתנו להם לשבור אתכם, ושם ישלם להם. יש, לא מכיר את כל הנתונים, יש טענות של המפגינים על התנהגות לא נאותה, אלימות וכיוצא בזה, זה לא משנה. מי שמטריד את בני משפחה, את אשתו של מפקד התחנה, את הילדים, צריכים לטפל בזה, כי אסור שהם בכלל יהיו חלק מהעניין הזה, ואם יש טענות כלפי מפקד התחנה, ויכולות להיות טענות, רוצים להפגין מולו ולטעון נגדו, הכל בסדר. יש מחק. תעזבו, הכל נכון, תעזבו, אני אומר את זה, תעזבו את האישה, תעזבו את הילדים, זה פשוט דבר שאסור לקבל אותו, לא משנה מתי. העניין הוא שזה לא יסתם, הם ניסו בצורה הזאת לגרום לו אולי להתייאש, לעזוב,
וזה הגיע כבר למקום מאוד מאוד, אני לא יודעת אם קרה דבר כזה במדינת ישראל, זה שביום שבת בצהריים, אנחנו יושבים עם הילדים בבריכה, מאמצע שום מקום, מעל החומה, מגיעים כתבים עם מצלמות, שאני בבית שלי חשופה מאוד, שמה בגד ים שלא אלבש אותו לא לים ולא לבריכה ציבורית, מוצאת את עצמי עשרות פעמים, יש לי את המצלמות של הבית ששם רואים באמת את הסרט המלא, לא את מה שאלו ואת התחקיר, שאני מכסה את עצמי עם הידיים, ואני צועקת, לא פעם, לא פעמיים ולא שלוש, אל תצלמו אותי, אני חשופה, ופשוט מסתכלים עליי במבט משפיל, הרגשתי כאילו אני עוברת תקיפה מינית, כאילו אני עוברת הטרדה מינית, אני פשוט לא יודעת איך לחסות את עצמי, ותוך כדי הילדים צורחים, מבועלים, מאז השביעי לאוקטובר, כל מדינת ישראל שמעה מה היה, גם הילדים הקטנים, הם חשבו שזה מחבלים, הם נכנסו ללחץ, ואני מבקשת, אני אומרת להם, בבקשה, ילדים מבועלים. מה האירוע? אני מבין שהיה... את מדברת על תחקיר של ערוץ 12? כן. שבדק מה, כאילו חריגות בנייה? הם באו לבדוק חריגות בנייה. אני אציין שהדבר הזה מטופל ומסודר, וזה לא מהיום, וזה כבר מספר שנים, בבתי משפט, על פי חוק. ואיפה אז שאנחנו... אז הם בעצם שליחים של המחאה. בוודאי. והם בעצם, עכשיו, שהתקשורת כחלק, כזרוע של המחאה, באים ותוקפים אתכם בבית שלכם, ועושים עליכם תחקיר עכשיו על עבירות בנייה. אצביר לך גם משהו. לפני שלוש שנים, הכתב הזה העלה שאנחנו בנינו בלי יותר בנייה. טבענו בבית המשפט את מי שאמר את זה. בית המשפט ביקש מאותו אדם לעלות לתוכנית שלו ולהתנצל כי אנחנו בנינו עם יותר. אז הוא מכיר את הסיפור הזה מלפני שלוש שנים. למה לא באת לפני שהוא היה מפקד תחנת חדרה? למה דווקא בעיתוי הזה, ולמה לפני שלושה שבועות העלית פוסט שהוא עסוק במפגינים במקום להתעסק בפשיעה? זה ממש תקשורת פוליטית. ממש ככה. שמשרתת את המחאה. אבל אנחנו לא אנשים פוליטיים. בעלי אמור להגן על ראש הממשלה. תראה מה קרה לטראמפ לפני מספר ימים. תראה מה קרה לרבין לפני כמה שנים. זה התפקיד שלו. זה לא משנה אם ראש הממשלה הוא ימני או שמאלני. הוא צריך להגן עליו, וככה הוא גם ימשיך לעשות. זה לא יעזור גם ההפחדות האלה, וגם שהגיעו אליי הביתה. אני אומרת לך, כאישה, אני הרגשתי שאני מותקפת מינית. אני לא ידעתי איך לחסות את עצמי, והילדים ברקע... שיקרו את התמונות שלך? הם טשטשו. אבל ארבעה צלמים עומדים, מסתכלים עליי, מחייכים. אם אתה תראה את הסרטון של המצלמות של הבית, לפחות 10 פעמים אני מבקשת, זה מסבירה. זה מותר, אגב, על הפי חוק. בדיוק, באיזה רשות אתה מצלם שטח פרטי, בית פרטי? גם אם הוא יגיד שזה שטח ציבורי, היום אישה הולכת לחוף הים, נכנסת למלתחות. מישהו בא ומצלם אותה במלתחות. באותו רגע עוצרים אותו. אין דבר כזה. עכשיו, אתה יודע מה? אם הוא לא חשב שאני אהיה שם, ביקשתי, ראית? תזיז את המצלמה. טוב. אבל כל זה, תקשיב, הילדים שלי מאותו יום ישנים איתנו בחדר. וואלה. הילדה שלי ב8:30 התחילה לעשות פיפי במיטה. די. הם לא מוכנים להיכנס לחדרים כי הם מפחדים שאנשים האלה יבואו מהחלונות. יש להם סיוט מזה. רצינית? בוודאי, אני גם שלחתי לכם סרטון. שמה? של הילדה, שאני משכנעת אותה לעלות למיטה שלה. יש לנו את הסרטון הזה, יצקו? בוא נראה אותו. אני לבת לא עולה למיטה שלך לישון. כן, אני לבת לישון לבד. מה זה? אני פחדת לישון לבד. למה את מפחדת לישון לבד? שאנשים לא יבואו לי מהחלון. איזה אנשים יבואו לך מהחלון? שצלמו אותנו. מה פתאום חיים שלי? אף אחד לא ייכנס אלינו הביתה. בואי מאמא, בואי נעלה. אוריאני. בואי חיים שלי, בואי נעלה. לא. אה? לא. למה חיים שלי? את רוצה שאני אעלה עד איך קצת את ותרדמי? אה? כן. טוב, בואי, בואי נעלה. ביקשתם סעד מרשויות, בתי משפט, לא יודע, משטרה? קודם כל, הוגשה תלונה במשטרה, ואני מצפה שיטפלו בזה שדבר כזה לא... עזוב את זה, הוא מפקד תחנה. אתם מצלמים ומראים איך להיכנס לבית של מפקד תחנה, עם כל הרגישות הזאת? למה אני צריכה לחיות ככה בפחד? טוב, שלומית פולק, אשתו של סגן ניצב עמית פולק. מפקד תחנת חדרה, תודה רבה שבאת לה... אני רוצה להגיד עוד דבר אחד, אחרון.
אני מחזקת את ידיהם של השר, של מפקד המחוז, על הגיבוי המלא והתמיכה בבעלי ובשוטרים. אני לא חושבת שדבר כזה היה אי פעם, ואני לא בקטע פוליטי בכלל, אני מדברת בגלל מה שאנחנו ברמה האישית עוברים. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה. תהיו חזקים.